טוב, תור יועץ סייבר, תראו, אני, כל הצעה שאני נותן, אני מקבל 100,000 שקל העברה לחברה. אתם מוזמנים. כמה? 100,000 שקל לחשבון. העברתם? יופי. טוב, אז ההצעה שלי אליכם, תגידו לכל העובדים להוסיף ספרה אחת נוספת לסיסמה שלהם. עשיתם? יופי. עוד הצעה, כל הצעה 100,000 שקל. כשאני מחכה להעברה. אתם חייבים את ההצעה? יופי. טוב, אני רואה שהעברתם לי. טוב, אני רואה שהעברתם לי לחשבון. יופי, מצוין. הצעה הבאה, תכנסו את כל העובדים מחר. אני מבקש שכל העובד יוסיף עוד מספר אחד, מספיק ספרה אחת. עדיף שזה יהיה בספרה באנגלית, אות באנגלית עם קאפסלוק. וזהו. כעבור 3 ימים. טוב, עבר הכסף לחשבון. הצעה הבאה, תיכנסו שוב את כל העובדים פעם שלישית. תגידו להם הפעם להוסיף לפאסוורד, יענו לסיסמה, סימן. או סימן שאלה, סימן קריאה, נקודה, שווה, וי, מה שאתם רוצים, העיקר תוסיפו.